אז מה קורה אנשים? כאן דמנטוס פלייר, והיום אנחנו משחקים סקאי וורס בשרת של פיקסל, ה-IP יהיה בדסקריפשן. קודם כל, רציתי לדבר על הערוץ החדש, שפתחתי כבר, שאני עכשיו מעלה אליו סרטון. אני רציתי לדבר על... מה רציתי לדבר? כן. אני רציתי לדבר על כבר עולים לי כבר סאבים, אני כבר רואה את זה. נותנים לי כבר תגובות וזה, אני לאט לאט מתפתח כמו הופך להיות יוטיובר. עדיין לא יוטיובר, אבל אני חושב ככה. טוב, אז רגע, אוקיי. אז אנחנו משחקים סקאי וורס, אני הולך לנצח את זה, ברור, כמו תמיד. כל משחק שיש לי, פשוט אני מנצח. אין עליי פשוט. תאמינו לי, אני לא שוויצר או משהו, אבל אני הולך לנצח את זה. אני מרגיש את זה. טוב. טוב, איכשהו צריך להגיע למטה. טוב, בוא נקפוץ. אוקיי. נראה. יש פה ג'סטים. לא צריך. טוב, לא צריך כלום. סליחה אם אני שומעים אותי חלש פשוט, כי יש לי מיקרופון זבל של מיקרופון, פשוט סליחה, מיקרופון פאק אוף. אני הולך כמה שיותר לברוח עכשיו, כי אני... רגע, יש שם מישהו למעלה בכלל? אופס. אוקיי. מצטער שאתם לא שומעים אותי כל כך, כי חר המיקרופון וחר בן זון המיקרופון. שונא את המיקרופון הזה, שונא שנאת חיים. אני עוצר דקה את ההקלטה ואני אחזור. טוב. דקה, אני לא עוצר את ההקלטה כי אין לי תקציב לזה, אני צריך תוכנת צילום יותר מודרנית וטובה, אז שנייה, אני חוזר. אוקיי, חזרתי. טוב, יאללה. הולכים לנצח את זה. וואו, פאק. אבל למה זה מעיף אותם? לאי השני, כאילו. למה זה חר כזה? בוא, נו. טוב, טים. טוב, הוא לא רוצה. טוב, אם אתם שומעים, כאילו, בוא נלך להרוג אותו בהפתעה. הוא הרג אותי. טוב, לא היה לי מכנסיים, אז הפסדתי. נעבור למשחק הבא, יאללה. פשוט תתעלמו מהקולות רקע, זה אח שלי, פשוט הוא חד מעצבן, הוא לא נותן לי לצלם שום סרטון. כבר סרטון רביעי שאני מנסה לצלם, אני לא מצליח. כל הקולות רקע האלה. אופס. רגע, בוא ניקח את זה. יש לי, אוקיי, יש לי. צריך. אוקיי. לא. מה חמוד? מה אתה רוצה חמוד, מה חמוד? מה ניסית לעשות חמוד, ילד? מה נראה לך? תגיד לי, מה נראה לך, ילד? קודם כל, מה נראה לך, ילד? תגיד לי, מה אתה חושב שאתה תעשה לי,
אוקיי, אף אחד לא לקח פה את הצ'סטים. לא צריך פה כלום. טוב, רק ניקח את הבלוקים ונעוף מפה מהר ככל האפשר. אוי, דרופ FPS, זה לא טוב, אני שונא דרופים, אוקיי, הסתדר קצת. מה קיבלת כוכב, אה? אפס מסריח, מה קיבלת כוכב? על מה? אז יש... ניצחתי, טוב, ג'י. טוב, מקווה שנהנתם, תנו לייק וסאב, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.